הנה, זהו, אז זה מקליט. אז שלום לכולם. במקרה יצא לי להרים טלפון להגיד שלום לדני, הידוע שלנו, דני יעקבי, ותוך כדי שיחה על הא ועל דא, דני, כמו רימון, מלא בהפתעות, והוא פתאום התחיל לספר לי איזה סיפור, אמרתי לו, רגע, חמוד, מה אתה מספר לי? בוא נקליט, בוא נוציא, נשחרר את זה לעולם. אז נכנסתי פה לחדרי הקאט, הדלקתי את התוכנה שלי, ונגיד שלום לדני, אהלן דני, מה שלומך? בוא תתחיל מהסיפור שסיפרת לי, כי דיברנו על איזה משהו. יופי, רגע, שנייה, עצור. אז אני רק רוצה לחזור על מה שאתה אומר, כי לפעמים זה לא ברור. דני היה בתקופה, תגיד לי באיזה שנה זה היה? איזה שנים? בשנות ה-90. שנות ה-90 דני היה לו, הוא נחשב כבר למומחה אב"מים, בגלל הסיפורים שהיו לו בצבא, ומשטרת ישראל, אם הייתה להם נחיתה או משהו כזה, היו קוראים לו. ולבדוק. אז בוא תספר לנו על אחד המקרים שקראו לך. התחלת להגיד לי משהו ליד קיבוץ בית השיטה. בוא תספר על זה. נכון. נפחת הבא ליד קיבוץ בית השיטה, והמשטרה התקשרה וביקשה שדני יבוא לבדוק מה קורה שם. 1996 אני רק התגייסתי לצבא. אוקיי. אוקיי, ואתה כבר רדפת אחרי הבאמי. יופי, אז בוא תספר, מה ראית שם? מה היה שם? זה היה בלילה, זה היה ביום, תתאר. אוקיי. הבא נראה. היה כדור אור? היה כדור אור, אמרת? אוקיי. אוקיי, ורגע, אז... כן, אני מכירה אותם. רגע, אז... כן. אז רגע, השאלה היא איך האב"ם הזה נראה, אתה אומר שזה היה... איך האב"ם הזה נראה? אתה יכול לתאר לנו? כיפתי, אב"ם בצורה של כיפה, עגול, שוליים רחבות, אוקיי. היו אורות? מהבהבים? היה לזה אורות, היה איזה אור מהבהב ו... אוקיי, רצו שיראו אותם, ככה אתה הרגשת. אוקיי, יופי.
אבל השמיים היו מוארים בגלל שהצבא הביא מסוקים. אוקיי, אז הייתה שם איזושהי תופעה של אור שנבעה. אוקיי, וואו. זאת אומרת שהוא כאילו, הוא כאילו, זה, האור כאילו נבע מהכלי בעצם, מהחללית. Okay. כמה זמן נערך כל המופע הזה בעצם, הספקטקל הזה? אתה יודע, אבל זה נורא מפתיע אותי, כאילו הם מגיעים לפה, רוצים שיראו אותם, יש לנו את היכולת גם להיעלם בשנייה. אוקיי. Okay. אנשים צילמו תמונות, ובטח המשטרה צילמה תמונות, לא? אוקיי, והיה שם גם צבא, כאילו אם הגיעה המשטרה, בטח הגיע גם הצבא. אוקיי, יהיה מעניין, אתה זוכר אם זה היה בחורף או בקיץ? זה מעניין אם זה היה בחורף או בקיץ, אביב, סתיו, פחות או יותר, אתה זוכר את המזג האוויר? חודש מאי, וואו, אנחנו מתקרבים לחודש מאי, 96, חודש מאי, מדהים. רגע, אבל רגע, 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 עוד שאלה אחת לגבי זה. איזה צבע של אור זרח ממנו? זה היה אור לבן, אור חלחל, אור ירקרק? אוקיי, מה שאתה זוכר זה שזרח ממנו אור חלחל, ירקרק או לבן. אוקיי. אני חייבת להגיד כאן רק למי שמקשיב לנו, שזה יהיה מאוד מאוד מעניין, א', לדעת אם יש חברים מקיבוץ בית השיטה או מקיבוץ עין חרוד, או שכבר לא גרים שם אפילו, אבל שזוכרים את האירוע הזה, זה ברור, כי היה שם אורות, זה היה בין הקיבוץ. זהו. אז גם אתה יכול להרים טלפונים, אבל גם זה יהיה מעניין, אני עכשיו פה בקריאה, שמי שרוצה פשוט ייצור קשר בקבוצה של חוק האדמה, ערוץ חוק האדמה, החוק המקובל. אוקיי, אז יהיה נחמד קודם כל אם מישהו זוכר את זה, שיכתוב על זה איזשהו פוסט או שיקליט הקלטה ויעביר לנו שנעשה התאמות. אוקיי, עכשיו היא ידועה, אבל יש הרבה אנשים שעדיין לא ראו, לא פגשו, לא מודעים. וזה הזמן בשבילהם להתעורר, והנה אנחנו אוספים את העדויות בעזרתך האדיבה. ואני רוצה גם לציין שהיום יום שישי, כאילו אני כבר רציתי להתחיל להכין לצייר כאן, לעשות כלום, כאילו להיות בדברים הכיפים שלי, והנה היקום אומר לי, לא, לימור, את הולכת להרים טלפון לדני, לראות מה שלמה, ודני מתחיל עם הסיפורים שלו, ואני אומרת לו, רגע, רגע, אם כבר אתה מביא לי את הסיפורים האלה, בוא נקליט. אז יאללה, בואו נעבור לסיפור הבא, לאירוע הבא.
נכון. אבל זה לא משנה איפה אני, זה לא, נכון. אבל זה לא משנה איפה אני גרה כרגע. אנחנו מדברים על האירועים עצמם. אנחנו פה, אני לא בקטע של לחשוף את זה עליי, השיחה היא על הנושא הספציפי הזה של הדברים שאתה ראית. אז התחלת כבר להגיד שהיו עוד אירועים בתקופה הזאת, אז בוא תספר על עוד אירוע. אוקיי. אוקיי, מה ראו? טוב, מה זה? בוא תתאר לי, זה היה בלילה, בבוקר, בערב, בלילה. איזה שעה פחות או יותר? אוקיי. יופי, אז אנחנו פה בקריאה לאנשים שהיו, חוו את זה, ראו את זה, להביא אם יש להם תמונות, אם הם יש יכולים לפשפש. מה, אנשים היו כל כך מצומצמים שכבר ב-96 הם עוד לא קלטו שזה משהו שמדברים איתו בטלפתיה? כאילו, מה אתה צועק לו ברמקול? הם מרגישים את ה... כן. איזה... אוקיי. אוקיי, ב-96 אני לא זוכרת את זה אפילו, אני הייתי אז בצבא וזה נמחק לי מהזיכרון. אם היה איזשהו משהו, אירוע כזה, זאת אומרת שאני אפילו לא נחשפתי אליו, מה שייתכן שיש עוד הרבה אנשים כמוני שלא נחשפו אליו. עזוב את זה שלי אין שום בעיה עם הבעל, כן. אוקיי, אז באיזה צבע של אורות הוא הוציא החוצה, חוץ אתה אמרת פרוג'קטורים שממש הוא, זאת אומרת כמו פנסים? אז קראו לך ומה אתה עשית שם בדיוק? כי קראו לך, מה עשית שם?
אוקיי, אז קראו לך ו... אוקיי, אתה זכור לך עוד איזה סיפור כזה בתקופה הזאתי? האם זכור לך עוד איזשהו סיפור בתקופה הזאתי? בסדר. בסדר, כי זאת התקופה להתחיל להוציא את זה החוצה. אוקיי. של ביקורים? אתה מדבר על אילנה? אבל אילנה, זהו, אילנה, אתה צריך להרים לה טלפון, כי היא כבר מוכנה לדבר ולספר על הסיפור האישי שלה. אוקיי, בסדר, אז חכה רגע, אני רק אגיד שלום ותודה רבה, ואני אשחרר את הדבר הזה לעולם. ואנחנו נוכל להמשיך לשוחח. אז זהו חברים, שמעתם את דני, מומחה הבאמים שלנו, שומר השער. וזהו, אנא, אתם מוזמנים להפיץ, שעוד אנשים ישמעו. אם יש אנשים שיש להם תמונות מהסיפורים האלה ב-96, שהיו באזור נתניה או בית עין חרוד ובית השיטה, בעמק יזרעאל בשנת 96, מוזמנים להתחיל להוציא תמונות, להוציא עדויות, לחבר את החיבורים. זהו, עד כאן יום שישי טוב ושבת שלום לכולם.